התוכנית להקמת היישוב עמיחי למפוני עמונה אושרה הבוקר על ידי מועצת התכנון של המינהל האזרחי. מפוני מגרון, לעומת זאת, אמנם קיבלו אישור, אבל עבודות בשטח עוד לא החלו. כתבתנו טל מאיר עם הדיווח. כ10 חודשים לאחר המראות האלה, תושבי עמונה יכולים לנשום לרווחה. הבוקר מאושרת תוכנית הבנייה ליישוב החדש שיוקם עבורם, ויש לו כבר שם, עמיחי. התושבים צפויים להיכנס בחודשים הקרובים לבתי הקבע, העבודות בשטח כבר בעיצומן, וגם שר הביטחון הגיע לבחון מקרוב. אנחנו נמצאים באתר עמיחי, עמונה לשעבר, ומי שמסתכל על העבודות שמתבצעות כאן כרגע לכל הכלים, אז הגיע הזמן פשוט להגיד את האמת. אנחנו עובדים בקצב כפי שלא היה מאז 2000. בניגוד לתושבי עמונה, תושבי מגרון מרוצים פחות. לאחר 5 שנים במגורים הזמניים, הם קיבלו אישור לבנייה ביישוב כוכב יעקב, אך גם הפעם הקמת השכונה לא תתחיל עד לקבלת האישור הסופי של ראש הממשלה. אנחנו 5 שנים מתבוססים פה בחוסר ידיעה, עם הרבה סבל שנגרם פה לקהילה שגם ככה עברה פינוי מיותר, ועדיין גם הסיפור לא נגמר. אנחנו יודעים שאנחנו צריכים אישור של ראש הממשלה. ישיבות המינהל האזרחי החלו אתמול, אז אושרו כ300 דירות בבית אל לאחר שנים של הקפאה. לעומתם, תושבי שכונת נתיב האבות קיבלו בזעם את החלטת הוועדה לתת פתרון זמני ליישוב, מה שאומר שבתי הקבע יארסו והתושבים יפונו. במקביל, ראשי הרשויות ביוש והמשפחות השכולות הפגינו היום מול בית ראש הממשלה בקריאה לאשר את הצרכים הביטחוניים של התושבים ביהודה ושומרון. אין שום הסבר הגיוני להפקרות הביטחונית של חוסר כבישים ביטחוניים עוקפים ושל חוסר מרכיבי ביטחון ביישובים ובכבישים. אני נמצאת פה ודורשת ממדינת ישראל לתת את הכספים האלה לתיקון הכבישים, לטפל בכל התשתיות הסלולריות, שנוכל להתקשר נורמלי עם חס וחלילה קורה לנו משהו, ונוכל להזיק את הביטחון שיגיעו כמה שיותר מהר. המאבק על הבנייה ביהודה ושומרון ימשיך להעסיק את הממשלה והתושבים לא מעט, כשבסופו של דבר נראה שמי שיקבע את עתידה של בית אל או עמונה יושב בבית הלבן. כן, אומר עכשיו שלום וערב טוב לטל מאיר. אז באיחוד האירופי כבר קוראים לישראל לבחון מחדש את ההחלטה, מה הם דורשים? כן, אז באמת באיחוד האירופי תוקפים בחריפות את החלטת הממשלה לאשר אלפי יחידות דיור ביהודה ושומרון, כשהטענה העיקרית היא שהבנייה בהתנחלויות אינה חוקית ושהיא עלולה לפגוע ברצף טריטוריאלי עתידי של מדינה פלסטינית, ולכן הם פונים לממשלה שתשקול מחדש את כל אותם אישורים ושתפעל להפסקת הבנייה מעבר לקו הירוק. מנגד, המתיישבים מגנים בחריפות את דברי האיחוד האירופי, כשהטענה העיקרית היא שהאיחוד האירופי בכך שהוא מספק את האשליה של הפלסטינים שלא תהיה בנייה יהודית ביהודה ושומרון, בעצם פוגעת, הדבר הזה פוגע בדו-קיום ובשלום העתידי בין המתיישבים. כן, את כמובן תמשיכי ותעדכני אותנו בעניין הזה. טל מאיר, תודה רבה. תודה.